אני מעיין ערד, רכז הדרכה במרכז סיור ולימוד גליל. אנחנו יושבים באקו ומטיילים בכל הצפון כולו. האמת שבכל הארץ, אבל ההתמחות שלנו זה ארבעת אזורי הצפון, גליל עליון, תחתון, גולן, כרמל. פה אנחנו נמצאים בשיתוף עם עמיתים לטיולים, ותודה לעמית, שאת עמית השני לא פגשתי, אבל תודה שאתם מזכים אותנו לבוא ולהדריך אתכם כאן ביום שישי כיפי כזה. אפילו זכיתי להביא את אשתי ושני ילדים, אז בכלל יהיה לנו נחמד, אני מקווה. ובואו ניכנס ישר לעניין. ככה, אנחנו נתחיל טיפה ללכת, אבל אני בכל זאת חשוב לי לעשות פה פתיחה גם בשביל לתת מענה לאנשים שאולי מאחרים והקליטה פה לא משהו ולא ימצאו אותנו, אז נעשה את זה כאן. מי שמרגיש צורך לשבת, אפשר, אין בעיה, אנחנו נהיה פה, אני מעריך איזה 5 דקות לפחות. אז ככה, בואו נזיז פה, ומי שרוצה לשבת יש פה עוד כמה קודם כל, אנחנו נמצאים בכרמל, זה אנחנו יודעים, אבל איפה נמצא הכרמל? איזה אזור בארץ? שומרון. תודה. חסכתם לי את כל הסבטויות. השומרון. אני מביא שתי מפות, אפשר להסתכל על שתיהם, כי באחת זה ברור יותר, באחת פחות. הכרמל הוא חלק מהשומרון. זה מבלבל, כי אם הייתי שואל עכשיו ילדים בבית ספר, וזה מה שאני בדרך כלל, הבנות שירות שלנו מדריכות זה תלמידים, אז הם יענו, הכרמל זה בצפון, הכרמל זה בגליל, הכרמל זה לא יודע מה, לא, הכרמל הוא בשומרון, איך הוא קשור לשומרון? אז בואו תסתכלו רגע על המפה או על זאת, מי שזה יותר ברור לו, אבל כאן פשוט הצבעים משחקים יותר טוב. תשימו לב שאם אנחנו מסתכלים על סדרת ההר של ארץ ישראל, שזה הר הנגב, אחר כך יש פה איזושהי הפסקה של הבקעה של אזור באר שבע, אבל ממשיכים, אז זה דרום הר חברון, גוש עציון, בסדר, הר חברון, כמר, חברון מצד אחד, כמר יהודה מצד שני, כשבאמצע קער הרי ירושלים, אבל הכל ביחד זה סדרת ההר שממשיכה ומגיעה עד לצפון השומרון, הר אמיר. הר אמיר הוא כבר על ודי ערה, כאן, רגע, כאן, אפולה, בסדר, והר אמיר פה, אבל הכרמל הוא שלוחה שיוצאת מהרי השומרון לכיוון צפון מערב. כשמצד שני, יש לי עוד איזה שפיץ כזה שלוקח, שזה הגלבוע אגב, שהוא גם כן לא בדיוק על הרצף של, של המסלול. אם אני אעשה את זה רגע עם האצבע, אז בעצם, אם זאת סדרת ההר, וזה הגליל, השומרון, וזה הגליל העליון, או תחתון עליון, צריך לפרק אותו באמצע, אבל לא חשוב, גליל תחתון, הכרמל הולך פה. מה מיוחד בו? הוא היחיד שלוקח צפון מערב, בסדר? כל סדרת ההר יש לה נטייה צפון מזרח, והוא היחיד ששבר שמאלה. למה זה חשוב? כי למה זה גרם בעצם? שהכרמל נמצא מאוד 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 קרוב לים התיכון. איזה עוד מקום אחד בארץ אנחנו מכירים שכל כך קרוב? ראש הנקרה. וזה המקום היחיד, חוץ מראש הנקרה, שהכרמל נושק לים רק בישראל, זה אמיתי, בסדר? הוא נושק לים, פה קצת פחות, ככל שהולכים דרומה, רצועת החוף כבר קצת יותר ארוכה, אבל אם תסתכלו על סטלה מאריס בחיפה, אתם עומדים ואתם על הים, נכון? זה הנקודה שממש אין כמעט רצועת חוף. לא סתם, גם דרך הים לא ממש עניין אותה ללכת על קו החוף, אלא היא כבר חתכה באזור ואדי ערה ונכנסה למזרחה, כי אימא, היה שם ביצות, זה לא היה אזור רלוונטי. למה זה משנה אבל? הקרבה הזאת לים, למה היא גורמת? עכשיו בואו ננסה להתחבר למה שאנחנו אמורים לדבר עליו היום לא מעט, אבל זה לא יהיה רק, אבל לא מעט, על השריפה בכרמל. איך זה מתחבר? אם הכרמל נמצא מאוד מאוד קרוב לים, איך זה משפיע על... משטרה. אוקיי, רוחות, רוחות חזקות, מה עוד? לחות. לחות גבוהה, חורש ים תיכוני לח, ומה עוד? משקעים. משקעים, הרבה גשם. יש פה הרבה מאוד גשם בכרמל. יש אגב עוד אזור שקצת מקביל לזה מבחינת הכמויות, זה זה שתמיד עולה לכותרות כאזור בארץ עם הכי הרבה משקעים בצפון, חוץ מהחרמון. חרשים. חרשים, נכון? אזור גבוה, שנמצא קרוב לים, אז הכרמל לא מגיע לגבהים של חרשים, אבל אם אני מסתכל על צי הגובה של הכרמל, אנחנו בכמעט 600 מטר,
אני לא זוכר את הגובה של רום קרמל, 548 לדעתי. ופה מעלינו, לא רואים מכאן, אבל הר שוקף מגיע לכמעט 500, והר ארקן כמעט 500. זה אזורים של גובה, קרובים מאוד לים, העננים מגיעים, גם מגיעים עם מטען של גשם גם ככה מהים, וגם עולים בגובה, אז עוד יותר יש את התופעה שאנחנו מכירים שכשהעננים עולים בגובה הם מתאבים, ויורד פה המון גשם. למה זה גורם? זה גורם להרבה מאוד... צמחייה, תודה, הרבה מאוד צמחייה, הרבה מאוד ירוק בעיניים. עכשיו, עוד משהו שהתחבר לנו לשריפה, זה שבגלל הקרבה לים, הצומח גם יודע להתחדש יותר מהר. כי אם עכשיו תהיה שריפה, לצורך העניין, ברמת הגולן, באזור של דרום רמת הגולן, יכול להישרף בבת אחת, וזה קרה, 42 דונם באזור גם, 42, לא דונם, 42 אלף דונם, באזור גמלה, שריפה הכי גדולה שהייתה, אני חושב, שמה באזור, ונשרפו בעיקר, מה? סתם, שדות, לא איזה צמחייה מפותחת מי יודע מה, והחידוש הוא לא כל כך נוראי, כי בסדר, מה נשרף? נשרף בעיקר בתא. פה יש לנו צמחייה מאוד מפותחת, שכשמגיע מכה של שריפה, או ראיית צון, או קריטה, אז מרגישים את המכה הזאת חזק מאוד, וראינו את זה בדצמבר 2010. מצד שני, ההתחדשות היא מהירה. מה שאנחנו בעצם נעשה היום, ולא סתם לא עשינו את הטיול הזה בדצמבר, כי בדצמבר קר ואפשר בקלות ליפול על יום גשום, אלא בתחילת האביב, לראות מה השתנה פה. עכשיו, אני מניח שרובכם טיילו פה בחמש שנים האחרונות. אני הייתי כאן ממש אחרי השריפה, לפני ואחרי ראיתי את העלונים הראשונים שיוצאים, וחלקכם בטח קבוצה כמוכם שמטיילת הרבה ראתה את זה, וזה כבר נראה אחרת לגמרי. וזה מה שנעשה, נטייל, נהנה מהחורש, נהנה מהצמחייה, נספר קצת היסטוריה של הכרמל מבחינת מתקופת התנ"ך ועד לימינו, משמר הכרמל, יערות הכרמל, אולי אם נספיק מצדה בכרמל, הרבה מאוד היסטוריה, וניגע גם בכל סיפור השריפה לעומק, כמה שנצליח מבחינת הזמן. המסלול שלנו הוא מסלול שלוקח נטו הליכה בערך, אני יודע, שעה ורבע, שעה וחצי מקסימום, נוסיף את ההסברים, נוסיף את אנדרטת השריפה, והגענו ל-12 וחצי. אז אנחנו יוצאים, אני מעדיף לעשות אותו בזווית של... להתחיל עם מין עלייה מתונה כזאת, זה לא עלייה קשה, אנחנו, זה לא עלייה, בסדר? הולכים בנחל אורן, נגיע לנחל, לעין אלון, מחצבות קדומים, נרד את אורן חזרה לפה, ואז ניסע עם הרכבים לאנדרטת השריפה. אז זהו, אנחנו יוצאים. הסימון השחור פה מתחתנו, בתוך הנחל, הולכים איתו. איפה המים? בעין אלון. זה בסוף? לא, זה יחסית בהתחלה. לא ממש בהתחלה, מין עוד שעה, יש לו שתו ושעה כזה. בדרך, עכשיו. קצת עשינו איזושהי פתיחה קצרה, חברנו לכרמל. אני חייב לכם עוד השלמה שלא עשיתי שמה. אז אם אנחנו מסתכלים על המפה של הכרמל, אם מישהו רוצה להחזיק למטה, זה יעזור. את רוצה להחזיק את המפה? הנה, רובן. שקד, רוצה להחזיק את המפה? בואי. תסתכלו רגע על המפה ותבינו את השפיץ הזה שדיברנו עליו. ככרמל בים יבוא, זה. בסדר? השחור, תודה. לביא, בוא. השחור זה כבישים. אם אנחנו עכשיו מסתכלים על מערכת, לביא, אתה פה. אם אנחנו מסתכלים על מערכת הכבישים, אז כביש 2, כביש החוף, הולך לנו מלמטה, מגיע לשפיץ, עושה סיבוב, ממשיך והופך להיות בעצם מפה, כביש 4, או היום כבר עוקף קריות, כביש המנהרות, לא משנה, לא נכנסתי לזה. כביש 4 הוא בעצם קו הגבול של הכרמל. כביש 4, כביש החוף הישן. בסדר? למה הוא קו הגבול? כי הוא יושב בדיוק על קו המגע בין ההר ובין החוף, בין מישור החוף שהולך ומצטמצם לו ככל שמתקרבים. הכביש הזה שיוצא מצומת הצ'קפוסט הוא כביש 70, בקטע הזה הוא נקרא כביש 75, אני חושב, אבל אחר כך הוא הופך להיות כביש 70 שיורד דרומה, וגם הוא הגבול הצפון-מזרחי של הכרמל. יגור, בסדר? לא קניאב, זה הגבול. ואז, פה בצומת של תשבי, או שאני ממשיך דרומה על מגידו, או שאני לוקח ימינה, ובעצם ממשיך על כביש 70 שממשיך להיות כביש גבול של הכרמל. פחות או יותר. מפריד בין הכרמל לבין
השומרון. השומרון אמרנו באופן כללי זה גם הכרמל, תיאורטית הוא השומרון. אגב, לא סתם, הביטוי על זיכרון, או על מושבות זיכרון, גני זיכרון, כל המושבות באזור, בת שלמה, שפיה וכל זה, זה מושבות השומרון, זה לא סתם. ואז אם אנחנו מסתכלים, על הגבולות, אנחנו רואים שהכרמל הוא איזשהו שפיץ כזה שהולך, ככל שהולכים דרומה, בהתחלה הוא מתרחב עד לתשבי פחות או יותר, ואז הוא מתחיל להצטמצם. אנחנו מחלקים את הכרמל לשלושה אזורים, כמו כל חלוקה צבאית מקובלת, במקרה זה יצא, הכרמל הגבוה, אוקיי, הכרמל הגבוה, שיא הגובה פחות או יותר, קו פרשת המים, אגב, קו פרשת המים בכרמל הוא מקומי, הכל זורם לים. גם מה שזורם מזרחה, דרך הקישון חוזר לפה, או דרך עין תות, זורם, נחל תות, זורם לים התיכון, ומה שמכאן זורם ישר לים התיכון. הכרמל הגבוה, עליו עובר הכביש הראשי שחוצה מחיפה, דרך צומת דמון, או ספיה, דליה. הכרמל התיכון, אנחנו בו, האזור האמצעי, והכרמל הנמוך, זה כל האזור היותר נמוך של כרם הערל, עופר, ימין אור, ניר עציון, וגם זיכרון. חותם הכרמל. חותם הכרמל, רשמתי את זה פה למטה, חותם הכרמל. חותם הכרמל קצת מתעתע אותנו, כי הרי הוא חתוך. עובר שם באמצע נחל. נכון. הנחל של ואדי מילף, בסדר? נתנו לו עכשיו שם חדש, אני לא זוכר, אבל יש לו שם חדש בעברית. נחל יוקנעם. נחל יוקנעם, זה ככה מקובל עכשיו? מעולה. עכשיו, אנחנו מטיילים בכרמל התיכון. הכרמל התיכון, אנחנו ממש בקצה שלו, באזור של, תודה חמודים, אנחנו בקצה של הכרמל התיכון, כשמעלינו כבר הכרמל הגבוה, ואם אנחנו טיפה, ממש בקצרה, נעשה איזושהי... אורמן, אתה צריך לתת לי זמנים, מה עכשיו? 9:30, בסדר. גיאולוגיה בקצה המזלג. הכרמל, כמו כל סדירת ההר של ארץ ישראל, נוצר בסביבת השקעה ימית. היה פה ים. הכרמל, כיוון שהוא קרוב יחסית בעצם לאזור המערבי, אז מצד אחד הוא הושפע מים עמוק שהיה במערב. בתוך ים עמוק נוצרים סלעי גיר או קרטון. קצת מבלבל, כי התשובה הטבעית להגיד זה שבים עמוק ייווצר גיר. למה? לא יודע, כי הוא כאילו סלע יותר קשה. אז דווקא בים עמוק נוצר הקרטון, ומצד שני, באזורים המזרחיים יותר היה ים רדוד. ים רדוד יוצר סלע גיר, אז יש לנו גיר, יש לנו קרטון. עם גיר בדרך כלל בעל דולומית, ועל הדרך יש לנו חבר וצור. מה שמעניין בכרמל, וזה קשור קצת לסיפור של האזור שאנחנו נמצאים בו, זה שיש פה גם בזלת, או יותר נכון במקרה הזה, טוף. בסדר? סלעים פירו קלסטים, היה פה טוף. יש פה קו שבר, בתוך קו שבר נוצרים סלעי בזלת, סלעי פרץ, והבזלת הזאת, או הטוף הזה, כמעט נעלם. ממש כאן למעלה, אם אתם תלכו קילומטר, שתיים, אתם מגיעים לבקעת אלון. מה זה בקעת אלון? זה הר געש קדום. היה שם הר געש, הרבה פירוקלסטים, כלומר, סלעי טוף, שזה סלע מאוד מאוד רך ואוורירי, הוא מתבלה יותר מהר. למה הוא רך ואוורירי? כי הוא מתקשה באוויר. זה לא בזלת שמתקשת על הרצפה, הוא מתקשה באוויר, מתנפח, מתפוצץ, בעצם מתקשה באוויר ונוחת על הרצפה, ותהליכי הבליה משכו משם את כל הטוף, ונוצרה בקעה. בתוך הבקעה הזאת, וזה מתחבר לעניין המים בכרמל, בתוך הבקעה הזאת יש מעיינות. גם אין אורן, שאנחנו פחות או יותר בו, בסדר? אנחנו נראה אותו עוד טיפה, ואין אלון, שתי מעיינות משמעותיים, שזורמים על הבקעה הזאת, כי יורד גשם, מחלחל, מגיע לסילי הטוף, יש שם שכבה עצימה, עקבי קלוד רגיל, בסדר? מעיין שכבה קלאסי, לא קלאסי לגמרי, אבל הטוף הוא בסדר, ויוצא מעיין. זה משמעותי, כי אם נדבר על התיישבות, אז נחפש אותה ליד מים. ונתקדם עוד צעד ונבין שהכרמל לא כל כך נוח להתיישבות. אם עכשיו נלך בהיסטוריה וננסה לחשוב על הכרמל, אם אני עכשיו אבוא לבן אדם שחי בתקופת התנ״ך ואני אשאל אותו, תגיד מה זה הכרמל בשבילך? הוא יכול לתת לי כמה תשובות. תשובה ראשונה שאני יכול לקבל, אליהו הנביא. תודה, אליהו הנביא, נכון? זה הסיפור שכולנו מכירים, אליהו בהר הכרמל. אני לא יודע אם זה היה במוחרקה או שזה היה במוחרקה אחרת, אני לא יודע אם מערת אליהו זה המערה שבסטלה מאריס או שזה מערה אחרת. מה שכן, זה היה בכרמל. איפה בכרמל בדיוק? וואלה, תלוי את מי שואלים. רוב המסורות
רוב המסורות מדברות על, על האזור של, של המוחקה, אבל זה לא שיש לנו איזושהי הוכחה חד משמעית. עוד לפני כן, זה שם של מקום, בסדר? כי כתבור בערים וככרמל בים יבוא, הזכרתי את הפרק, לא הזכרתי עדיין. ירמיהו אומר, כשהוא בא לתאר משהו שהוא, מה שנקרא, נגיד את זה ביום במילים שלנו, ברור כשמש, זה ברור. אז הוא אומר, כי כתבור בערים וככרמל בים יבוא. ככה, כמו שהכרמל נושק לים, והתבור בולט בערים, והוא באמת בולט בערים, בגליל, ככה גם אני אתנקם במצרים, זאת אומרת איזשהו, איזשהו סיפור של נבואה. זה שם הכל. הכרמל יכול לשמש גם, שזה לא קשור לכרמל שלנו, כשלב בגידול החיטה. ולחם בקלי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. לחם, שזה המובחר, קלי, שזה גרעינים, כאילו מטוגנים או... קלויים, זה המילה, נכון? וכרמל, מה זה הכרמל הזה? זה החיטה שהבשילה, היא עדיין ירוקה, אפשר לשים אותה בפה, זה לא שאפשר להכין מזה לחם, אבל זה כאילו הכי ירוד מבחינת התהליך ההבשלה. זה פחות מעניין אותנו. עוד יותר מעניין אותנו, הכרמל כשלב בוטני, ונחזור לזה אחר כך, אומר ישעיהו, והיה מדבר לכרמל, והכרמל ליער יחשב. המדבר יהיה לכרמל, הכרמל יהיה ליער. שמעתם על המילה סוקצסיה? מישהו יודע מה זה אומר? זה כמעט כמו סינית, אבל לא. סוקצסיה זה תהליך התפתחות הצומח. מדבר הופך לכרמל, כרמל הופך ליער, ובשפה של בוטנאים, בתה, גריגה, חורש, יער פארק או יער אחר. יש מחלוקת בכלל, לאן ארץ ישראל תגיע בסוף, אם תגיע ליער או לחורש, אבל זה לא קשור לפה. מה שכן אנחנו רואים ש... יש פה איזשהו שלב, זאת אומרת, הכרמל הוא מין שלב ביניים בין מדבר לבין יער, ונגיע לזה אחר כך. והכרמל כמקום מפלט, אומר עמוס, ואם יחבאו בראש הכרמל, משם אחפש ולקחתים. אם הם יתחבאו בראש של הכרמל, אני אגיע גם לשם ויתפוס אותם. זאת אומרת, אנחנו כבר מבינים שהכרמל הוא מקום שאפשר לברוח אליו. ותכף נבין גם מה זה אומר על המאחרינים שלו. ואגב, אם הפסוק ממשיך, ואם יסתתרו מנגד עיניי בקרקע הים, משם אצווה את הנחש וישכם. תחשבו על בן אדם שעומד שם למטה במישור החוף, מצד אחד הוא מסתכל על מצולות הים, מצד שני הוא מסתכל על צי הגובה של הכרמל, והוא אומר את הנבואה הזאת. וזה שתי ניגודיות, או עמוק בים, משם אני אמשוך אותך, או גם אם תסתתר בראש הכרמל אני אוציא אותך משם, איזשהו ניגוד בין שני כיוונים שונים. אני אביץ את זה, אבל הכרמל יכול לשמש כמקום מלאה, בסדר? יער בתוך כרמל, יראו בבשן, בגלעד, ושטח חקלאי. זה מוכר, באבן עזריה ומגדלים בירושלים, וההמשך זה, ויחצוב בורות רבים, עיקרים וקורמים, בהרים ובכרמל, כי אוהב אדמה היה. ואנחנו רק רואים שהכרמל נותן לנו בעצם מנעד מאוד רחב של הסברים למשמעות השם, ואם עכשיו נתחבר לפרקטיקה, מה זה הכרמל בשבילנו, בשביל בני האדם שצריכים לגור בו, ולא בשנת 2015, אלא בתקופת, או 2016, אלא בתקופת התנ"ך, אז יש לו שלוש בעיות עיקריות. בעיה ראשונה, כאילו סבבה הצומח, אחלה, אבל בני האדם שצריכים לגור כאן, הצומח אני זה משימה מאוד קשה. אני עכשיו צריך להתמודד עם כל הצמחייה הזאת, בואו נתחבר רגע לסיפור אחר, לסיפור של בני יוסף, שבאים ליהושע ואומרים, מה נתת לי? יהושע י"ז י"ט, אם אני זוכר טוב, מה זה הנחלה הזאת? מה, דבית על יער? אז הוא אומר לו, עלה לך היער, הוא ראה אתה לך שם, לך תעבוד קשה, תיקח את היער, תחריט אותו, תכרות אותו, תבנה לך מקומות לגור. בעיה ראשונה, צמחייה. בעיה שנייה, מה עוד? אבל מבחינה חקלאית זה לא נוח, יש הרבה... זה... אין הרבה משקל. איזה צמחייה? אם זה חורש, הוא עוזר לי מבחינה חקלאית? כלומר, אם עכשיו אני הולך ואני רואה חורש ים תיכוני מפותח, איפה אני אבנה את הבית שלי? הנה, כרמים למשל, הברומה. הכרמים לא צריכים לבד. הכרמים זה צמח תרבות. אם עכשיו אני הולך, גם הזיתים לא היו פה כמעט, חוץ מהבר זית, אבל הצמחייה, חרוב, גם כן לא כל כך ארץ ישראלי מצוי במקור שלו, אבל אלון, אלה, חורש, סבוך של אלון, מה אני אעשה בתוכו? איפה אני אבנה את הבית שלי? איפה אני אגדל חקלאות? בעיה שנייה, הר. הר זה סלעים קשים, אין הרבה שטחי אדמה שאפשר לעבוד איתם. הדרכים, מערכת הדרכים הרבה יותר קשה. בעיה שלישית, מה עוד?
נמרים. מים. גם נמרים, נכון. בעבר, חיות רעות, מעולה. נמרים, אני מניח שבעבר גם הרעיות היו פה באזור, כמו בעוד מקומות בארץ, דובים, ככל שנלך אחורה בזן, איך? נשרים. נשרים, נכון, זה גם יש היום, אחרי שמשיבים אותם דרך החייבה. אבל, נכון, זאת אומרת, חיות בר, אבל יותר התכוונתי למה שעוד לא דיברנו עליו, וזה סיפור המים. כי אין הרבה מים בכרמל. יש מעיינות אבל. נכון, אבל עכשיו אני בעצם מתחבר למה שהסברתי שם בגיאולוגיה, שבדרך כלל חולפים על פניה, אז אני אחבר את זה לגיאולוגיה, כי אין הרבה מקורות מים. אם יש, זה מעיינות, שכבה, קטנים, לא מאוד מפותחים, אין פה איזה מעיינות העתק של הגלבוע, אין פה את המעיינות שכבה של הרי ירושלים, הרוב מחלחל, מחלחל ולא יוצא. בסדר, מחלחל, יורד לשכבות אחרות, הוא יכול לצאת מתחת להר, אבל לא בהר עצמו, וזה מקשה מאוד. אז יש שלושה תנאים שמאוד מאוד מאוד מקשים על בני האדם. מה בני האדם עשו עם זה? מה זה כרמלית? מה זה כרמלית? חוץ מהכרמלית של חיפה. מה זה כרמלית בהלכה? נו, בהלכה יש איזה שטח בין הים. לא רשות הרבים ולא רשות היחיד. כן. אני אומר את זה בשם ערן מאיר, אני לא יודע ממי הוא לקח את זה, אבל ערן מאיר לימד אותי כשלמדתי על הכרמל, שאולי הכרמלית הגיעה בקישור לכרמל. מה זה כרמלית? כארמלית. כמו אישה אלמנה, שהיא לא רווקה ולא נשואה, איזשהו מצב אמצע כזה. הכרמל הוא סוג של, אולי, לא אולי, בטוח, אבל אני לא יודע אם זה מחובר 100% לכרמלית, זה רק הצעה, פוטנציאל שלא ממומש. לכרמל יש תנאים מצוינים, אבל צריך לעבוד מאוד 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 קשה כדי לממש אותם. צריך לכרות את היערות, צריך לעשות אמת מים, ויש לנו פה תכף את אמת מים של תחנת הקמח שהייתה פה. צריך לעבוד, זה לא בא בקלות. מתי זה כן קורה? כשחיים בארץ ישראל המון אנשים. בתקופה הביזנטית, לא סתם, יש לנו יישובים בנגב, המון יישובים בכרמל, פה למעלה, חירבת רכית, חירבת קרתא וחירבת קרח ועוד כמה. גם חירבת שללה, מעלינו פה. שללה מצד אחד, רכית מצד שני. אזורים שהיו מיושבים בתקופה הביזנטית. זה מצד אחד. וגם הגולן אגב, אותו סיפור. ומצד שני, כשיש טכנולוגיות. ובאמצע. בין הביזנטית לבין ימינו שאנחנו עושים מה שבא לנו ומחריטים מה שאנחנו רק רוצים כדי לבנות את הבתים שלנו, ונדבר גם על פרויקט עיר או יערות הכרמל. הייתה המחשבה לבנות עיר שתיקרא יערות הכרמל, בסדר? נגיע גם לסיפור הזה. באמצע יש עוד איזה אוכלוסייה שמתחברת לעניין הכרמל כמקום מפלט. מי הם? שם למעלה, שני כפרים, בעבר הרבה יותר. הדרוזים. הדרוזים. אוספיה ודליה. היום זה אוספיה ודליה. עד שהגיע לכאן מוחמד עלי ועשה להם צרות במאה ה-19, היו הרבה יותר. היה פה 8 או 10 כפרים על הכרמל, נשארו רק 2. אחד הכפרים האלה שהיו קיימים זה פה למעלה בחירבת שללה, שהיום זה נקרא משמר הכרמל, אבל היה שם כפר דרוזי קטן, שללה, בסדר? ואז, לאורך ההיסטוריה, הכרמל כמעט ולא מיושב, בתקופה הביזנטית קצת, בימינו בוודאי, אבל היום עם רשות הטבע והגנים, עם החברה הגנת הטבע ועם כל הפרויקטים למה של... למה צלבני כשהבירה הייתה בעכו? לא היה להם כל כך מה לחפש פה. הם לקחו אתרים מעטים מאוד שהיו קיימים גם ככה ובנו אותם כמבצרים מבחינה אסטרטגית. אבל זה לא שהם פיתחו נורא את האזור. זאת אומרת, ביזנטית, דרוזים וימינו. בסדר? זה הרצף. אוספיה, אתה יכול לדבר קצת? מה, על אוספיה? מבחינת מה? היישוב היהודי, אוספיה. אני... פחות נכון לי עכשיו, כי אנחנו לא שמה, נראה לי כדאי לשמור את זה לפעם אחרת, אבל בוודאי שאני אחבר את זה רק בשביל להסביר, היו יישובים יהודיים בכרמל בתקופה הביזנטית, יש לנו גם אוכלוסייה שומרונית, פה למעלה בחירבת רכית יש בית כנסת, מבנה ציבור נקרא לו, שמזוהה כבית כנסת שומרוני, יש שם מערת קבורה מפותחת ויפה, זאת אומרת יש פה הרבה הרבה היסטוריה יהודית בתקופות האלה, ובשאר התקופות הכרמל די ככה חלש מבחינה התיישבותית. הסברנו למה? זה בית הכנסת בסומקה. נכון, חירבת סומק. סומקה, אוקיי, בסדר? וחירבת קרח, וחירבת רכית, ושללה, והכל יש, נכון? לא המון. לא המון. גם רומית ביזנטית קצת.
אבל לא, לא ב... גם רומית צריכה, אבל לא בכמויות. זהו, נראה לי שמבחינת ההסבר אנחנו כיסינו. כן. אחד, איזה נחלה זה? איזה נחלה אנחנו? ונגיד חיפה, איזה נחלה? אנחנו בשבט מנשה. שתיים, מה הקשר, אם יש קשר, בין כרמל שפה לכרמל בדרום הר חברון? אין קשר, מלבד אולי המשמעות השם, שיש מי שמסביר שהכרמל הגיע מהמילים קר מלא. זאת אומרת, קר מלא, כלומר, אזור מאוד מפותח, פורה, שיש בו המון צמחייה, יש בו תנאים טובים, אולי זה מתחבר. מה יש בכרמל שבדרום הר חברון? אזור של מראה טוב, אני לא יודע. אבל אחד ההסברים של משמעות השם של כרמל אמרנו זה גם אזור טוב למראה. ראינו את זה במקורות. אז אולי זה מתחבר, אבל לא יודע להגיד יותר מזה. שווה בדיקה. מה זה פה למעלה הבית הזה? הבית הזה נקרא גבעת וולפסון, אם אני זוכר טוב. איזשהו בית אחד שם, חווה של מישהו, יש לו כביש שעולה עד למעלה. מבחינת האזור, אני... טוב, עזבו, התיישבות, נדבר כשנהיה למעלה, נראה את הכל בעיניים, גם את בטורן, גם את שללה, גם את הכל. שאלות נוספות? כן. יש לי איזה חוויה אישית שהייתה לי פה. בשנות ה-80 הייתי פקח מתנדב של רשות הטבע והגנים, ופה תפסתי משאית של זאטר, חבר'ה שקופים זאטר, שהיד הסופה שלה היה ערב הסעודית, זה היה לפני שהזאטר נהפך לצמח מוגן. והצלחנו לסכל את ההברחה. מכאן עד ערב הסעודית? כן. הם היו מעבירים את זה דרך גשר דמיה, לערב הסעודית. פה בדיוק בהמשך. טוב, זה רק עוד הסבר לזה שבאמת הכרמל מבחינת הצומח שלו מאוד מפותח, כי לבוא לפה ולקחת מכאן זאטר לערב הסעודית, היית שואל את עצמך למה לא מהגליל ויותר קרוב לך, מה אתה מגיע עד הכרמל? כנראה שהיה מצאי מאוד גדול של צומח. תחנת הקמח היא צלבנית, זה היית שלו. אוקיי, רובן מוסיף שתחנת הקמח פה היא צלבנית, מה כצלבנית? וזה הייחוד שלה, אז יפה, יש לנו גם צלבנים. כן, אנחנו נגיע אליה תכף. למה קוראים לזה אגם? האגם הזה הוא שלולי, נכון. אין הרבה אגמים בפנו. אתם יודעים מה? עוד דבר אחד קטן. נכון. דבר אחד קטן לגבי האגם. אחרי השריפה, מיד אחרי השריפה, האגם הזה היה שחור משחור. בסדר? תזכרו את זה. נדבר על זה כשנדבר על השריפה ומה קרה בחורף שמיד אחרי השריפה, כי היו פה ממש שיטפונות בכרמל והכל היה שחור. למה הוא נראה ככה? לא ירד הרבה גשם השנה. אני לא יודע מה אתם, מי שגר פה באזור אשדוד, אשקלון, ירושלים, בצפון לא ירד הרבה גשם. אני גר בבית רימון, אנחנו מגרדים את ה-300 מילימטר השנה. הבקעה היבשה. מה? הבקעה היבשה הייתה רטובה ליום יומיים, הנחל, עדיין נחל יפתחל שלנו קצת רטוב, אבל אין, לא ירד הרבה גשם בצפון, זה ממש לא שנה ברוכה מבחינת המשקעים בצפון, אולי שבוע הבא נקבל עוד קצת, אבל זה לא זה, וזה משפיע. ויש פה שאיבות. זאת אומרת, באופן טבעי, אם הייתם באים לפה לפני 40, 50, 60 שנה, אני מניח שהייתם רואים יותר מים. אני גם יודע, מכל הספרים הישנים, המקום זרם. היום, וואלה, זה מה שנשאר לנו. יש פה זרימה, בהמשך נראה אותה קצת יותר, אבל זה לא נחל איתן כמו שאנחנו מכירים מקומות אחרים. סיימנו? כן, נגיע לצומח, נגיע בשפע לצומח. בואו. ככה, קודם כל, אתר מעניין שאתם חולפים על פניו המון פעמים במהלך נסיעותיכם בכרמל, זה המקום הזה שנקרא, מישהו מכיר? מחצבות קדומים. מחצבות קדומים זה אתר מחצבות קדומים מהתקופה של הקדמונים, אם אנחנו מחפשים את השנייה אחת, אם אנחנו מחפשים את השנים שבהם המקום הזה פעל. אחד חסר לי משהו שנייה? יכול להיות. אם אנחנו מחפשים את התקופה, אז כבר מהתקופה הרומית, אני אתן את הפנקס שלי, אחר כך נמצא אותו. מחצבות קדומים, יש להם עוד שם, קדום יותר, לפני שהחליטו לקרוא לזה מחצבות קדומים, קראו לזה מזבחות הכנענים. מזבחות הכנענים, ככה זה מופיע. למה מזבחות הכנענים? איפה אתה עזרי? אני צריך את הפנקס, אני לא יודע איפה הוא, בתוך התיק. מזבחות הכנענים, למה? כי בקצה המזרחי יותר יש משהו, כמה שרידים שנראים בשיטת החציבה כמו ממזבח עם הדרגות שעולות אליו. האמת שמה שיש פה זה מחצבה ישנה ששימשה את חיר בית שללה, משמר הכרמל, ואת חיר בית רקית, ויש מי שאומר, ארכיאולוגים, שאולי גם עד לדור הגיעו עם האבנים, כי האבן הזאת זאת אבן טובה, זה אבן מלקה,
מגדיר בית אורן, זה הפיצורה, אבן טובה מאוד לבנייה חזקה, והשתמשו במלך, כי אנחנו מכירים אותה גם בירושלים, זאת אבן מעולה. ההסבר לגבי שיטות החציבה זה שמה שעשו, קדחו, כאילו, מה זה קדחו? עשו חורים, לתוך החורים האלה הכניסו עצים, שפכו מים על העצים, העץ מתנפח, מפוצץ קצת את הסלע, ואז נכנסים עוד קצת, וככה שברו את הסלע, כי זה באמת סלע קשה, אנחנו מדברים על תקופות שבהן לא היה מכשור, מי יודע מה, וככה המקום התפתח. בהמשך, מה ש... אוקיי, תודה. מה שיש לנו אחר כך, מבחינת המקום, אז קודם כל ראינו התיישבות כבר מהתקופה החלקוליתית ואחר כך, לא זוכר את השם, אבל מישהו פה העיר לי קודם שאני צריך לדבר גם על הפרה-היסטוריה. אז אני לא הולך לדבר על הפרה-היסטוריה, אבל חשוב לדעת שבכרמל יש לנו הרבה מאוד מהתקופה של האדם הקדמון, נחל מערות ומערת אצבע ועוד מערת קברה ותמסח, יש פה כל מיני מערות גם מהתקופה הזאת, אבל לא על זה אנחנו רוצים לדבר. מה שכן, אנחנו נרוץ ככה מהי תקופה רונית בזנצק, יש פה קצת התיישבות מהבזנצק שהולך ומתגבר, ו ב-1909 או 13, אני לא זוכר בדיוק, נגיע לכאן איזשהו יזם, רק בשביל לתת שמות ולא לחטוא, אז תרשו לי לקרוא את זה, יוסף לוי. מה? כן, כן, סוף השלטון העות'מאני, מגיע לכאן, לארץ, יוסף לוי, הוא מגיע לאזור הכרמל ב-1930. עד אז מה שהוא עושה, הוא זוקף לזכותו את נהריה, את האזור של הגעתון, חיר בצורסוק, עוד כמה אתרים בצפון הארץ שהוא קונה. הוא לא היה אידיאולוג גדול, אבל הוא קנה קרקעות בארץ ישראל וחלם לבנות בתים בארץ. מה הוא עושה עם האזור הזה? יוסף לוי. יקר. בסדר, יקר מהעלייה של רביעית יוסף. רביעית או חמישית? 1909 ו... עלייה שנייה, יוסף לוי יקה מגיע לפה לארץ, קונה קרקעות, ובאזור הזה הוא קונה 6,000 דונם אדמה. בשביל מה? כדי להקים עיר, עיר שתיקרא יערות הכרמל. יש לנו את חיפה הקטנה והנחמדה של תקופת המנדט, בשטח ענק, ונבנה עליו עיר, למה לא? רק מה, להשיג אנשים זה קצת קשה. אז הוא הולך ומחפש לו שמה במזרח אירופה קבוצה שאולי הוא יצליח לבנות איתה, הוא מגייס גרעין קטן של 12 אנשים, הם מגיעים לכאן, מתחילים להתיישב בהתחלה פה באזור, ואז הם עולים לחיר בית שלאלה, למעלה. חיר בית שלאלה, אני מזכיר שוב, כפר דרוזי שהיה קיים פה במאה ה-18-19 עד פחות או יותר ראשית המאה ה-20 ממש, 1900 ו... אגב, הוא נפגע כתוצאה מאיזשהו סכסוך שהיה להם הערביים של עין חוד. בסדר, עין חוד הכפר משם, סכסוכי קרקעות, לא יודע מה, שכנים, לא שכנים. המקום ניטש, והוא קונה אותו, מביא לכאן את הגרעין, מגיעים לכאן אנשים ראשונים, מנסים להקים את המקום. יש להם רק בעיה אחת, אנחנו מדברים על שנות ה-30 של המאה ה-20, ואם תנסו רגע להיזכר מה קורה ב-1936, קראות, תרצת תרצת, בשם הנוסף, המרד הערבי הגדול, אל תקראו לו המרד הגדול, כי המרד הגדול זה סיפור אחר. המרד הערבי הגדול מגיע לכאן, מגיעים לכאן אנשים שמאוד מאוד קשה להם לחיות כאן. אם אנחנו מתחילים, אז ב-1936, אם אני לא אמור על הכל, בואו נסכם את זה, שבשלוש שנים של המרד הערבי הגדול נהרגים כאן 11 מאנשי משמר הכרמל. בסדר? אחד זה רכב שמגיע עם מונית מחיפה, השני זה פועלים שעובדים כאן בדרך, והשלישי, הכי גרוע, 1938, רכב עם 11 איש תושבי משמר הכרמל, מהגרעין פה, שיוצאים מחיפה, 10 מתוכם נהרגים בדרך. עם פרעות של ערביי האזור, היה פה את טירה, שנהייתה טירת הכרמל, היו פה כמה כפרים ערביים גדולים, ומחליטים לרדת מזה. הוא מבין, יוסף לוי, שלא ילך לו לבנות פה כרגע עיר של 6,000 דונם, יורדים מזה קצת, ומיד אחר כך מגיע הדבר הזה. סוף העלייה, חצי סוף העלייה, איך קוראים לו? בית אורן. הגרעין של בית אורן בתחילת הדרך מתכנס כאן, בחיר בצללה, אחרי כמה חודשים הם עוברים
למקום הקבע שלהם בבית אל, יישוב חומה ומגדל מספר 55, פחות זה מה שאני קראתי, בית אורן, בסדר? סוף חומה ומגדל, ככה לקראת הסוף כבר. מה שעוד מעניין אותנו בהקשר הזה... השיר! מה? מי שראה נמצא את המפת של לחם זה על בית אורן, ואני חושב שגם על יגור. לא על בית אורן. על יגור. על הסיפור שלה, אבל כן, את צודקת, את עושה, שהמעפילים שעלו מעצית, עלו דרך נחל אורן, בית אורן, ומסתובב. אני רק רוצה להקריא כמה שורות מהציונות של פעם, ומתוך איגרת של מרכז הבחרות, אוקטובר 39. נראה אם יהיה לכם כך לכל השיר, אם נמאס תרימו את היד. אל סבא כרמל הקרח, אל הרי הצללים והדממה. העפילו בנתיב הגבורה בחורי ישראל, ויגלו האדמה. בין צוקי סלעים אדירים, בין ערוצי פרם מתפתלים, מסילות מגן יסולו, ושרב שורף ומייגע הבחורים. ובלילות ירח ים מחשיף עדי אופק, כוכבים מתלחשים, חרש פיצו אורם. ובמפול כוכב, בצלל התאומות, והכריז אף שם, עלי הכרמל מגדלור חדש הוקם לעם. מקוש, טוריה, עמל דורות הפגישו, ותפתח האדמה את שעריה לרווחה. זרעונים תבקש ותצמיח, יבול, מנחה. וברדת הלילה האפל, הנוגה, וחוסו הערים בכדרות בצל, על משמרתם בין צבו המקנים, עין בוחנת, אבן קשבת, בדמי הלל. בית אחרון, לסיכום הבא. שאו ברכה, אחים המעפילים, כי יכולתם לו לסבא הכרמל, כי הפכתם בעבריו הבלים, רוח בחרות, כי הנפתם בערי השממה דגל התשועה, הגאולה והחירות. ככה דיברו בשנות ה-30, כמה אנחנו מנסים להיות עם אותם עוצמות בשפה מליצית של פעם. הגלגולים של המקום הזה ממש בקצרה, שנות ה-40, המקום הזה, תנו לי רגע להיות נאמן לפרטים ולא לקעות ברשותכם. שנות ה-40, מחנה אימונים של הפלמ"ח וההגנה, אחר כך כמה משפחות שפותחות פה איזשהו פנסיון, מין בית מלון קטן. יש פה איזה סיפור שלאה גולדברג באה אליהם פעם לצימרים שלהם, וכאן נכתב הסיפור, איה פלוטו. למה? כי לאנשי משמר הכרמל היה איזה כלב שקראו לו פלוטו, והם העבירו אותו למגידו. נכון, לא נכון, וואלה לא יודע. בשנות ה-70 המקום הזה ננטש, סוף שנות ה-90, רשות הטבע והגנים, וזה הסיום של המקום. לוקחת את המקום, משפצת אותו, בונה אותו מחדש, ויש למעלה בורג, מין מצודה כזאת, ששם, זה המקום שלאורך כל השנים בו גרו. הרט"ג לקחו את המקום הזה והפכו אותו למין חניון לילה. מגיעים לפה קבוצות או של בתי ספר, בדרך כלל בתי ספר, או של קבוצות, הקורס תו תקן שלנו, הבנות ישנות פה תמיד, ועושים פה פעילויות בחווה. מסתדר יפה מאוד עם כל התוכנית של שלח, של טיולי כוכב. טיולי כוכב זה, יש לך בסיס יציאה, וכל יום אתה עושה הלוך חזור למקום אחר. יש פה המון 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 מסלולים מסביב שאפשר לעשות. יש גם איזשהו מסלול חדש שיוצא מהמשמר הכרמל למעלה ויורד לכאן. ודבר אחרון, שמעון דר מאוניברסיטת בר אילן חופר כאן כבר כמה שנים, וזה מתחבר לי לשריפה, ותכף אני אתחבר לעוד משהו שקשור לשריפה. בעקבות השריפה נפתח כאן איזשהו תא שטח שהצמחייה בו פשוט נשרפה, והוא מצא במורדות של החווה, עוד לא ראיתי איפה אבל קראתי את זה אתמול, שרידים של איזשהו מבנה ציבורי גדול מהתקופה הרומאית. וזה מעניין, כי רומאים בכרמל אין הרבה. ואז זה גם מסתדר עם התיארוך של המקום הזה כרומי ביזנטי, לא רק לדור ולטנטורה, אלא אולי גם לפה. עוד דבר אחד אחרון שרציתי... רט"ג, ראשי תיבות. רט"ג זה ראשי טבע והגנים. איפה המחצבות האלה הגיעו? איפה? לא, הוא בסדר. תשתית. למעלה. המיקרופון. לבדי. אתה צריך להיות פה. מה? מה שאלתם? דבר אחרון שרציתי להקריא שנייה. איפה הגיעו המחצבות? מה? אה, אמרנו. דור, טנטורה, חיל בטרקית, כל הבנייה בכרמל, ההערכה היא שזה מכאן. עכשיו מי שרוצה ומתעניין, יש פה, אנחנו לא נלך עכשיו לבדוק ולמצוא כל דבר, אבל א' בירידה אמורה להיות איזושהי גת יפה, פה יש אבן של בית בת גדולה, ובקצה שם אפשר לראות פתח של מערת קבורה.
ויש פה קצת מסביב, וזה מתחבר לנו, כי אם יש אישור, אז צריך שמן, צריך חיטה, תחנת קמח, יכול להיות שהייתה פה תחנת קמח עוד לפני הפקה, צריך הכל מסתדר. שנייה אחת, ברשותכם, אני חייב קטע מאוד שמתחבר לי לפה, פעם הכל היה פה מאורגן, כן. עם השעים, זה מה שרציתי. טוב, מוטי דגון. תקשיבו לסיפור, נתתי אותו אתמול, והוא מתחבר לי גם למחצבות דומים וגם לשריפה. מוטי דגון, ג'יפאי, מדריך טיולים שגר פה בבית אורן. הוא מתאר את ההגעה שלו לבית אורן, אחרי איזשהו מסע שהוא עשה במזרח, חוזר לארץ, חנוכה, 2010, דצמבר. הוא מגיע עם כמויות אדירות של אדרנלין, והוא מספר, נחתתי בבית. את פניי קדמה רוח קדים, ומשום מה, שגרה לא חשתי. לא הספקתי לארגן את הבית, ובבוקר יום חמישי עלה עמוד אשן מזרחית לבית אורן. ותומי חשבתי שזה כלום, ובטח תוך זמן קצר העניין הסתיים. באותו הערב מצאתי את עצמי נלחם באש צמחנית המאיימת לחסל את הבית. אני מקצר, יש את כל הטקסט. קובץ דוקס, לא דוקס, קובץ וורד, אפשר להוריד. בכל פעם שנראה והנה ניצחנו את האש, גיליתי את עוצמות הטבע וקטנות האדם. הבוקר עלה, שמש כתומה הצובעת שורות בתים שרופים מעלי עשן. נוף פתוח מלא בגדלי עצים עשנים. הנוף הירוק שהיה צרוב בזיכרוני התחלף באדמה חרוכה המכסה את מערומיה בחוסר הצלחה בגבילי או בגבילי עצים שחורים והשני. קרוב למחצבות קדומים התגלה לעיניי שלד האוטובוס הדומה לדינוזאור שנוצח בקרב ענקי. כמה אירוני ששמו הקודם של מחצבות קדומים הוא מזבחות הכנען. מראה שלעולם לא ימחק מזיכרון. הוא זוכר את המקום, הוא מכיר אותו, הוא יודע שקראו לו אי פעם מזבחות הכנענים, והדבר הראשון שעומד בראש לראה באוטובוס הזה, ואיזה מזבח היה פה ל-44 איש, 37 באוטובוס, ועוד כמה אנשים שנהרגו, הכבאים ואנשי המשטרה. על סיפור השרפה אנחנו נעשה עוד הדרכה אחת בהמשך, וכמובן באנדרטה. וזהו, אנחנו יורדים בנחל, אני חושב שזה נחל דמון, תבדקו אותי במפה, יורדים מכאן בנחל דמון, נחל דמון מתחיל למעלה בצומת דמון. שם בצוער, לא? מה? כן, בא בצוער פחות או יותר, יש שם נחל אלון, נחל קלח וגם דמון, דמון מתחבר תכף לנחל אורן, אנחנו נחצה מתחת לכביש הזה, שאנחנו כולנו מכירים אותו, ונחזור לרכבים, ומשם נעלה חזרה. בדרך עוד תחנה אחת על השריפה ונעלה ל... זה נחל ספונים או לא פה? נחל ספונים הוא קצת ספונית לנחל אורי, טיפה צפון עליו.